לקחת הכל? כן, אבא. אוקיי. תטלפן אליי שתגיע לבסיס. ברור. ומה המצב הכספי, קלוד? בבן? כן לי בעיות. אוקיי. קח $50 לכל צרה שלא תהיה. מגניב. כמה רקדנים, מה קורה פה? באנו לרקוד קצת, מה קרה? איזה יופי, יאללה, החוצה, החוצה. ברגר, תעיר אותו, הוא מהלילה פה. מה יש לו? לא יודעת, איזה קופה. בלונדי. קר היום, ממש. בלונדי. בוקר טוב, בלונדי. קום, קום. תחתך השיניים, בלונדי. ממתי צריכים פה שיניים? קום, קום. בוקר טוב. נו. למה אתה מציק על הבוקר, ברגר? זה ברגר, מה, חדש לך? תראו מה קיבלנו. מה קיבלנו? צו גיוס. צו גיוס, זה הגפי! על הבוקר. זה כבר, נו. מי שיזייף, נו, או ישמיד טופס זה, יקבל קנס של $10,000. $10,000. או ייכנס לכלא ל5 שנים. אה, הם רוצים עוד משהו אולי? תן לי את זה רגע. תן לי בבקשה. קרא, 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 נו. לא נורמלי, מי התגייס? יואו, זה רעב. מה זה, מה יש לך? מסכן, איך הוא רעב. היי, אתה. אתה מדבר אליי? כן. יש לך כמה מטבעות להביא לנו? אתה רוצה שאני אביא לך כסף? כן. למה? מה למה? מה למה? אתה לא רואה שהיא בהיריון, תסתכל, מה אין לך עיניים, מה? אני לא מאמין לך. מה? וואו, חכה. חכה רגע. אז מאיפה אתה? אני מאוקלהומה. אוקלהומה! לא מתעסקים איתך כלום. זה בסדר. אני הגעתי מקנזס. גם עליהם היו צוחקים בהתחלה. איך היו צוחקים עליה? אני אתן לכם אחת. סתומים. היי! היי, אתה! מה? קח, אולי תקנה לעצמך איזה ג'קט משהו. נפל לך. תודה. ברגר. שילה. אוו, יאללה בוא כבר הפלרטטן, בוא בוא, יאללה מספיק. אתה בא איתנו? את האמת שאני לא יכול לבוא. למה, מה יש לך לעשות? אני יוצא בהפלגה לראות את פסל החירות.
לא, אבל יודעים מה? יודעים מה? מטורף עליך, אחי. אם יש לכם תוכניות לשבועיים הקרובים, אז אני לא אתנגד, כי בסך הכל רק בעוד שבועיים אני מתגייס. אני חושב שיש לנו איך לעזור לך. מסכן, רק עכשיו ירד מהאונייה. ממצ'סטר שבאנגליה. באמת? לא, לא, סתומה. את לא שמעת שמקודם הוא אמר שהוא בא מאוקלהומה? אין, אין שכל, אין דאגות, אה? בסדר. בוא, בוא. יש לך הרבה מה ללמוד, מנצ'סטר. מנצ'סטר בבריטניה, מעבר לים הגדול, ואין גאון כמוהו את אלוהים אוהב, והוא אני חושב את קלוד אוהב אותו. קלוד אופר בוקובסקי, לאהוב לי לחשובסקי, הולך לקולנוע, יושב כמו פיליני ואלטוניוני, אבל לפעמים כמו רומן פולנסקי, שלושתם באחד, זה קלוד אופר בוקובסקי. מנצ'סטר בבריטניה, מעבר לים הגדול, ואין גאון כמוהו את אלוהים אוהב, והוא אני חושב את קלוד אוהב אותו. אותו קלוד אופר בוקובסקי, לאהוב לי לחשובסקי, הולך לקולנוע, יושב כמו פליני או אנטוניוני, אבל לפעמים גם כמו רומן פולנסקי, שלושתם באחד, זה קלוד אופר בוקובסקי. אז אם אני גמרתי כל בתי הספר, אז למה רע לי מר לי? או אלוהים אדירים, תגיד לי למה? מנצ'סטר בבריטניה, מעבר לים הגדול, ואין גאון כמוני את אלוהים אוהב, והוא אני חושב את קלוד אוהב אותי. אותך. אותי. אותך? אותי. כן, אותך. אותי. מה אין לנו ילדי הפרחים? אוכל. כסף. השכלה. בית. ומה יש לנו? כלום. אין, אין כלום. ואהבה. אני יש לי הרבה סידורים לעשות היום, תודה.
קלוט, קלוט, בוא רגע, בוא שנייה. מה? תגיד רגע. זאת לא הבחורה שלך מהפארק? לא, זאת לא היא. מה לא היא? נו, תראה, זאתי. זאת לא שילה? זאת שילה, זאת שילה. מהיר שורטיל? כן, תראה, יש מסיבה, היא עושה מסיבה. מה מסיבה? מסיבת הפתעה, תראי. איפה? יאללה, הולכים, בבית שלה. זה היום? ככה כתוב, הנה, תראה. יאללה. יאללה, בואו, היום. רוצה לבוא איתי למסיבה? את לא צריכה להיות מוזמנת? צודקת. רוצה לבוא איתי למסיבה? יאללה. ראינו כיסאות בחוץ, חשבנו להכניס. הקדמנו? כן, הקדמת בחצי שעה? בסדר, את יכולה להביא אוכל, כיבוד, משהו, כאילו... תחכי. איפה היית? לזזל. היי, דודה! היי, מה שלומך? בסדר. מה קורה? תגידי, עוד לא התגייסת? לא. למה? היית אמורה להתגייס כבר מזמן, אל תדחי את זה. תגידי, זו דודה שלך? כן. סיפת. תודה. מזל טוב. תודה. סליחה? גם זו דודה שלך? כן. וואה, אחלה משפחה, בחרת לך שילה. תודה. היי, אתם! הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת! תגידו, השתגעתם? אתם לא מוזמנים. גם הוא לא מוזמן? גם הוא לא מוזמן. שב, קלוד. ואני? אני לא... גם אתה לא... מוזמן. שילה, את מכירה אותה? מה פתאום? בטח שמכירה אותנו, מה קרה לך שילה? אתה זוכרת בפארק שעשית שם את התנועות עם הזה וזה ואה, זאת! מה קרה? התחפנת? מה אתה מופתע? זה ברגר. ברנדה, ברנדה, יש פה טיפוס מוזר, וימינה, הבחורה הוא, האדון הצבעוני עם הבחורה, את מכירה את שני האנשים האלה? תנסי לגלות מי הם, איך הם הגיעו הנה, ומי הזמין אותם, טוב? אין בעיה. אני מפילה להניח. סליחה? כן. סליחה, אפשר משהו לאכול? לא. לשתות? לא. מה לא? ככה. היי. היי! היי. היי, אני ברנדה ריי. איך קוראים לך? לפייט. וואה. אתה אמור להיות כאן? מי הזמין אותך? מר ברגר, חבר שלנו. בטח, מר ברגר, מה? מר ברגר? חבר שלך? כן, של כולנו, הזמין אותנו פה. אוקיי, אז תהנו מהמסיבה. תהני גם את. שומעת? כן. את הבטחת קיבוץ. כן, מסכנה היא בהיריון. אל תדעי, חטיפים, אוכל, שתייה, הכל עליי. זירו. נו. אל תדאגי, הם מחברת מר ברגר. מר ברגר? מי זה מר ברגר? למסיבה הזו של שילה לא הוזמן שום מר ברגר. בטח הוזמן, תראי, הנה. סלח לי, מר ברגר. את יכולה לקרוא לי ג'ורג'. זו מסיבה פרטית. אני מבקשת ממך לעזוב עם הידידים שלך. מה לעזוב? רק הגענו. כן, אבל אתם לא מוזמנים. וואה, אני רואה שזה רציני. כן. אני יכול לדבר איתם? שתי דקות? לא. בטח. אני לא לדבר, מה? שתי דקות, לדבר איתם. זה לא מעניין אותי מה אתה רוצה לומר. דבר, דבר, עליי. תוריד את הלילה. תקשיבו רגע. מה נדפק? מה קרה? לא, משהו. קלוד מואב ומישהי בחדר הזה. במי? והוא רוצה רק להסתכל עליה. ברגר, בחייה, אל תעשה את זה. אל תעשה את זה. לפני שהוא נלחם למענה בקרב. תעיף את הדחת שלך מכאן, עכשיו! אה, שפה יפה, מה זה? מה זה? בסדר, בסדר. יש לך בעיה שהוא יסתכל עלייך? מי? קלוד. והוא עשה את זה. שבו. יש לך המון חוצפה, אדון צעיר. לא רק חוצפה. יש לי גם חיים. יש לי חיים ממה? יש לי צחוק הבא, יש לי חופש הבא, יש לי כיף לחיות, יש לי שיגונות דודה, יש לי חן וקסם רב סבתא, כאבי ראש ושיניים וצרות כמו לכם. יש
יש לי שיער ויש לי ראש, יש לי מוח, יש אוזניים, יש לי עיניים, יש לי יפה, יש לי פה, יש לי שיניים, יש לי לשון, יש לי סמסה, יש לי צוואר ויש כזה, יש לי גם לב, יש לי שמה ויש ישבן, יש לי גב, יש לי זרועות ואצבעות, יש לי רגליים ובעונות, יש לי פרקים ומפרקים, יש לי שרפת, יש לי דם, יש לי חיים, יש לי צחוק הבא, יש לי חופש סבא, יש לי כיף לחיות, יש לי שיגונות תודה, יש לי חן וקסם רב סבתא, כאבי ראש, שיניים וצרות כמו לכם. יש לי שיער ויש לי ראש, יש לי מוח, יש אוזניים, יש לי עיניים, יש לי יפה, יש לי פה, יש לי שיניים, יש לי לשון, יש לי סנטר, יש לי צוואר, יש לי חזה, יש לי גם לב, יש לי נשמה ויש ישבן, יש לי גב, יש לי זרועות ואצבעות, יש לי רגליים ובעונות, יש לי פרקים ומפרקים, יש לי שרפת, יש לי דם, יש לי אומץ, יש שרירים, יש לי חיים. שלום, משטרה? משטרה? משטרה, מה קרה? כן, משטרה, תרדו בבקשה מהשולחן. אנחנו חוגגים, למה? יום הולדת. תרדו בבקשה מהשולחן. וואו, כבאית. כבאית, וואו. כן, אדוני. כן, גברתי. אתה מוזמן לרדת מהשולחן. את מוזמנת להוריד אותי מהשולחן. זה בן את זה. אני לא אחזור שנית. תרד מהשולחן. בסדר, בסדר, רק יש. אופה. לאן הולכים? לבית המשפט. וואו, כולנו? כולכם. את באה לשם? קדימה. אם את לא באה, אני לא. קדימה לבית המשפט. יש לי אוכל שם? דווחו לי איך האוכל בכלא. אני אתן לך אחת. אתן לך שתיים. בולגרים. המשפט ישמיע את גזר הדין. זאת, כבר. בית המשפט דן אתכם ל-30 יום מאסר. מה? שקט! או זה, או קנס של 50 דולר. מה? כל אחד. מה? כבודה, אני לא חושבת שהבנת, אין לנו כסף. אני מצטערת, לא אוכל לעזור לכם. אנחנו לא יכולים להישאר פה, צריך למצוא דרך. תקשיבו, אתם עברתם על החוק. מה לעשות? כבוד השופטת? כן. מה אם לאחד מאיתנו יש כסף? כן, למי? לא. אז אתה יכול לשלם את הקנס, גש לקופה. סלחי לי, כבודה. כן. מה שמך? קלוד בוקובסקי, גברתי. לא, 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 תרשמי שם אחר. רייצ'ל, טוב? לא, בוקובסקי. אני לא יכולה לך, בבקשה תבחרו שם ותבואו אליי. טוב. קלוד, תקשיב לי. תן לי לצאת מכאן, אני אשיג את הכסף ואשחרר את כל השאר. אני מצטער, זה הכסף שלי. אבא שלי נתן לי אותו לעת שרה, וזאת שרה. נו, קלוד, אל תהיה מפגר. היי, זה הכסף שלו, הוא יוצא מכאן. אז מה אם זה הכסף שלו? כאילו הוא לא היה איתנו אתמול ביום הולדת. אבל לא יש כסף, מה אתה עשית? תכריחי אותו? נו, אז מה עושים בסוף? אני אעשה כמה טלפונים. הנה, רות, הוא יכול לעשות משהו. יופי, התקשר לאמא שלי. אתם מתבקשים לעבור הלאה. קלוד, נו, תקשיב לי, זה יעבוד בטוח. אני מקווה שאת יודעת מה את עושה. כדאי לך להצליח בזה, רייצ'ל. ברגר! מה? ברגר! לא אכפת לך? רייצ'ל, רייצ'ל, אתה צריך להגיד... בהצלחה, רייצ'ל! קדימה לתא המעצר. מה תא המעצר? תא המעצר. קדימה. כן, הופה. קדימה! איזה כיף היה במולדת שלך. ממש כיף, אני ממש נהניתי. כן, היה לך יום הולדת, וואו. רגע, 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 רגע. צריכה, את מפריעה לנו. מה? את חוסמת לנו את הדרך, זוזי בבקשה. אה, את זוכרת אותי מהמסיבה של שילה? כן. יופי, יש לנו שיחה חשובה. אנחנו צריכות ללכת לבית ספר, מה את רוצה? נו, מה את עושה? לאן את הולכת? יש לי בעיה, את צריכה כסף. כמה שיותר מהר, עכשיו, ברגע זה. זה מה שאת רוצה?
כסף? כן, יש לך? לא. ואין לנו זמן כרגע, את צריכות ללכת. שילה? מה את רוצה שאני אעשה? תגידי לה שתפסיק. תפסיקי. החברים שלי עדיין בכלא. את יכולה לבקש כסף מאבא שלך? שישחרר אותנו? אי אפשר עכשיו. הוא הכניס אותנו לבוץ הזה. אז שישחרר אותנו. הוא הכניס אתכם לבוץ. הוא אמר לכם לרקוד על השולחנות ולהרוס את הכל? אני לא הייתי באותו שלב, אל תאשימי אותי סתם. טוב, אנחנו צריכות ללכת. ואת האמת? אפילו כרטיס אשראי הוא לא ייתן לה. עם בית כמו שלה לא יכול להיות. את יודעת מה? נשיג את הכסף. מתי? מיד אחרי בית ספר, בשעה 4. זו הבעיה השנייה שלי. מה? אתם משקרות. את לא תבקשי כסף מאבא שלך ואת שקרנית. מה אני עושה פה בכלל? או, רייצ'ל, טוב שהגעת הביתה באמת. אימוש. אימוש. עוד פעם את צריכה כסף? טוב, יש לי חדשות. מה? את זוכרת את דני? נו. את יודעת שהוא מתחתן? מתחתן. והוא סיים שנה ב' בלימודי רפואה. יופי, ואיפה קראת את זה בעיתון? האמת שלא. זה לא מדהים אותך מה שהולך פה? למה את ספרת לי את זה? הוא היה חבר שלך אולי? טוב, קשי למטבח, יש שם צ'יפס. עם הרבה מיונס, כמו שאת אוהבת. תביאי גם לי עם הרבה קטשופ. והמכנסיים לכביסה. למה? הם מלוכלכים? הם לא מלוכלכים, אמא. רייצ'ל, זה ייקח רק דקה. נו, אמא, די, הם לא מלוכלכים. אז אמא, מה את אומרת? מה אני אומרת על הכסף? כמה את צריכה? $300. מה? $300? כן. את בהיריון. מה הקשר? את בהיריון. מה הקשר בהיריון? נו, זה משהו אחר. בלי שאבא ידע. המכנסיים לכביסה. היי! חבר'ה, קומו! נו, מה יש לכם? מה דיכאון? תראו מה עסקתי. כסף! אתם משוחררים! תורידו לתנק. יותר שיער, עד תפיי ומטה התעטפו כגבשים, הסתפחו בעצים, תנו משקל הכינים בשיער. משקל כינים, מחבויונים, חלה דבורים ועוד דברים, ואיזה יופי, איזה יופי. שיער כמו של ישו, הללויה, תבושו מריה, אהבה, אימא, אימא, מתי תמידי שיער, שיער, נדם, שיערים מה לא עולה מה שיער שיער, נדם, שיערים מה לא עולה מה שיער Thank you.
קלודי? הוא בטח זרוק איפשהו בשיחים. ידעתי שהוא צריך להיות קרוב. גם אני כבר לא ידעתי איפה אתן. קלוד! מה יש לכם? הוא שם. קלודי, אתה בסדר? איפה הייתן? איפה אנחנו היינו? איפה אתה היית? תסתכלו לשמיים. כן, בואו ניתן ידיים, בואו נביא המסעלה. מה זה? תגיד, איפה שילה הייתה? ידעתי שאתם אף פעם לא מחכים לי. לא צריך. אתה רואה כל כך סנובי, נכון? אני כמעט הלכתי לאיבוד. אתם יכולים להראות לי את הדרך הביתה? למה הלכת הביתה שילה? זה הלילה האחרון של קלוד. אתם תעשו משהו מיוחד? לא יודעת. זה הלילה האחרון של קלוד. מה תרצה לעשות, קלודי? לקחת אותה הביתה. בילוי נעים. אני רק לוקח אותה הביתה. אנחנו יודעות. בואו לבריחה. רגע, אבל אני לא יכולה לקפוץ. אתה יודע שאתה רק תלווה אותי הביתה, נכון? אני יודע. כי לא יקרה שום דבר. אני יודע. אתה יודע מה? עזוב, אני אלך לבד. לא. אני מלווה אותך הביתה. אבל לא בא לי. למה? אני לא חייבת להסביר לך כל דבר, נכון? צודקת. יודעת מה? בחירה שלך. אז... המים זועמים! אני מצטערת. זה בסדר. לא, זה לא. אני לא התכוונתי לאכזב אותך. הכל טוב. אתה כועס. לא. אני חשבתי... אתה מתגייס מחר, נכון? נכון. בשביל מה? אם לא הייתי הולך, זה היה אחרת? אולי. אז אולי לא אלך. אתה מצפה שאני אאמין לך? אני רציני. איפה כולם? מה? לאן כולם נעלמו? איפה הבגדים שלי? הם בטח פה בסביבה. הנה ג'יני שמה. אתה יודעת איפה הבגדים שלי? אתה יודעת איפה כולם? אתה קשור לזה? לא. מאוד בוגר! הוא בכלל לא קשור לזה! בואו! שילה, הבגדים שלה! הייתן צריכות לצאת שנייה אחת קודם. אני אמרתי לך לצאת שנייה אחת קודם. נכון, אבל לא בדיוק ידענו מה קורה. נו די, זה לא יפה. בשביל מה עשיתם את זה? אתה יודע איפה היא גרה? תחזיר את הבגדים מחר. לא יהיה פה מחר. אז תביא לה עוד יומיים, מה? בטוח יש לה עוד בגדים. אתה לא באמת מתכוון ללכת, נכון? זה לא עניינך. זה בהחלט עניינו. אתה מתכוון להיות חייל, גבר במדים, רובה, זה מה שאתה רוצה? אני לא מסוגל לדבר איתך בכלל. אנחנו עומדות פה. תדבר איתנו, קלוד. אתם מכוחחות. אתה יודע מה? אנחנו יותר מזה. אנחנו נלגות. אנחנו גם לא רוצות ללכת לשם, נרצוח נשים וילדים. לכו תהיו מכוחחות במקום אחר, ואני אלך לי למלות את חובתי. חובתך? באמת? חובה שמי שמה לך, קלוד? החובה שלי, למדינה שלי. ואם מה שצריך זה לצאת ולהילחם, זה מה שעשה. אומרים, אתה מכיר אותם בכלל? אתה יודע למה הם יצאו למלחמה הזאת? על מי אתה בדיוק חושב שאתה מגן חוץ מהכיסא שלהם בשלטון? בשביל מי אתה עושה את זה, קלוד? אני עושה את זה בשבילך, ובשבילך, וגם בשבילך. אל תספר לנו סיפורים. כי אם אתה עושה את זה בשבילנו, אז אל. כי אני ממש לא הייתי עושה את זה בשבילך. תביא לי את הבגדים שלי. בוקובסקי, אני רואה אותך, ברוך הבא.
נהנית? בזכותכם. ברגר, קיבלתי משהו. מה זה? תביא לי רגע. תביא לי. זה מקלוד. איפה הוא? בנבדה. אז חשבתי לכתוב לו בחזרה. מה לכתוב? יכולה לכתוב לו ש... תראה לכתוב לו ש... אני חייבת לכתוב לו ש... תכתבי לו ש... ג'יני אומרת היי. היי! משהו מיוחד, ג'יני. תכתבי לו. למה שלא תבוא איתנו? לאן? לנבדה. באמת? כן, באמת. מתאים לנבדה. לעולם לא תהיי רצינית? אני תמיד רצינית. מתי הולכים? ברגע ששילה תהיה מוכנה. אני לא יכולה לצאת פשוט ישר לנבדה. אני מניחה שלא. אז להתראות. איך תגיעו לשם? נמצא דרך. וויליאם, איך תמצאי דרך? וויליאם! מה זה? על מי אתה מסתכל? מי זאת? מה את עושה פה? בואי, בואי. בואי לפה. אני שואלת אותך מי זאת האישה הזאת. הוא אמר לך לבוא, נכון? את חברה של וויליאם שלי? אני לא חברה. היא חברה. ג'יני. ולוויליאם שלך? ומזמן קוראים בלונדי מותק. את בהיריון ממנו? לא תביני. מה זאת אומרת? היא בהיריון ממך או לא? אני לא יודע. איזה מין שאלה זו? זה ילד של היקום. כולנו אבות ואימהות. יכול להיות שכן, ויכול להיות גם ש... אופס, לא. מה? אמרת שאת לא תביני. את לא מבינה כלום. אני מבינה טוב מאוד. את הסברת לי. את מבינה מה זה? מודעות קוסמית וכל החרה הזה? כי על זה הוא מדבר מותק. וויליאם, אני רק אומרת שוויליאם ג'וניור זה הילד שלך. ואני רק רוצה לדעת אם גם זה יהיה הילד שלך. תשכחי מזה. בואי. יאללה, בואי, בואי. מה, לאן? הוא מביא אותך לאוטובוס. לא, וויליאם, אני רוצה להישאר איתך, בבקשה. את לא יכולה. למה? כי ככה, כי זה מה שאמרתי. תראי, יש לנו חבר בצרה, ואנחנו צריכים לעזור לו. זה כל מה שאת צריכה לדעת. אז למה שלא תחזרי הביתה? לונה, בלונדי, למה שתחזור הביתה? למה שלא תבוא איתנו לנבדה? מה פתאום נבדה? יש לה תינוק לטפל בו, איזה נבדה? היא יכולה לבוא איתנו. תרציני? כן. וויליאם, אני לא אמרתי שאסור לך לעזור לחברים שלך. לעזאזל סנדי, את לא מבינה כלום. ברגר! רייצ'ל! רייצ'ל! למה את נותנת להם להתייחס אליה ככה? אפשר לחיות בלי רגש, איך אפשר להתעלם, כמה קל ללעוש, כמה קל לנטוש, איך אפשר הכל לשכוח, איך אפשר להתאכזר, כמה קל לשבור, כמה קל לשתוק. ודווקא אלה הדואגים לצדק, כן דווקא אלה אותם יפה אני רוצה קל גם לוותר, קל גם לאהוב. ודווקא אלה הדואגים לצדק, כן דווקא אלה אותם יפה אפשר להתראות.
כמה קל סנדי, סנדי, חשבתי על משהו. לדעתי שניהם יפים, גם בלונדי וגם לפייט. את לא חושבת ככה? תזכירי לי איך אמרת שקוראים לך? ג'יני. ג'יני, כן. איך את יכולה שלא לך אכפת מדבר כזה? כשאישה נושאת ילד בבטן, היא לפחות צריכה לדעת מי אבא. את לא חושבת? טוב, אני מודה שיש דילמה, ואת יודעת, היא תיפטר בת... אני יודע שיש דילמה, ואת יודעת, זה לא שזה משבר גדול או מלחמת עולם. לא מבינה מה תעשה מזה סיפור. אני התאהבתי במישהו. עשינו ילד ועמדנו להתחתן, זה למה אני עושה מזה סיפור. ואיזה ילד חמוד יש לך. ואת מפריעה לנו בדרך. לא, אני לא מפריעה לכם בדרך. תראי, זה דבר גדול שקראנו בשביל כולם. כולם שמחים מזה, הבנים שמחים מזה, וזה יהיה נהדר אם גם את שמחים מזה. את מטורפת. כן, אני מטורפת, כולם מטורפים. בוא נלחץ איזה יד. לא, אנחנו לא. מה אמרתם על המקלחות? מה אמרת? שלא היו מים חמים המפקדת. מריחים. מה אתן צוחקות? גם אתן לא מריחות משהו. אם הייתם עומדים איפה שאני עומדת, ורואים את מה שאני רואה, הייתם יודעים מה זה להיות גאים במולדת שלנו. חיילת, מה את חושבת שאת עושה? הצבא שלנו הגדול בעולם, ועכשיו, תהיו במחלק של אלפי קילומטרים מהבית, בעוד כמה ימים, וכדאי שתיקחו קצת מהגדולה הזאת. גם היום שתצאו לחופשה, כדאי שתיקחו קצת ממנה. רגע, רגע, המפקד, מה יוצאים לחופשה בווייטנאם? קודם חופשה ואז וייטנאם. מה, רציני? יוצאים לווייטנאם להילחם, קרבי וזה? כן, ברור. הלו! הלו! כוכב בן שחר, כוכב בן שחר.
ברברים. מה זה? טוב, לא נורא. טולי טל, טולי ניבי, נבי נובי. סליחה? מה זה השיר הזה? לפני שנייה דפקת איתנו. טולי טל, טולי! שאלתי, היה נגמר. טוב, בואי נתחיל מההתחלה. היי. שלום, מה הבעיה? אני נכנסת. אני מצטערת, אבל אסור לאזרחים להיכנס לבסיס. אנחנו נמצאים באמצע כוננות. כוננות. כוננות או נמות? למה יש מלחמה ולא הודיעו לי? טוב, אנחנו לא אזרחים. אנחנו חברים של מישהו שנמצא כאן. שמו קלוד בוקובסקי, איזה חתיכו. היי. אימא להם. בחור גבוה כזה, את בטוח מכירה אותו. אני לא מכירה אותו. מצטערת, תצטרכו להסתובב ולעזוב את המחנה. אם תצטרכו עזרה, אשמח לעזור. אם עוד תסתובבו, סעו מכאן. שמי, לא באנו לעשות צרות. סעו הביתה. תביא לי את זה! תראו מה זה אנשי צבא. טוב, קומי, מה? מה את חושבת שאת עושה? תביא לי את זה! תביא לי את זה עכשיו! עכשיו! ואתם, אוף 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 מפה, זה מחנה צבאי סגור! מה את חושבת שאת עושה? זה ציוד צבאי! נו, תרדו! שמי, נסענו 5 ימים באוטובוסים רק כדי לראות את חבר שלנו. תני לנו לראות אותו. אני אומרת לך להסתלק מהעמדה שלי. תסתובבי וסעי מכאן, זה מה שאני אומרת לך. את תקשיבי לי. אני לא מקשיבה לך, הבנת אותי? הבנתם גם אתם? ברגל, זוז משם. תודה. אופי פה! לאן אתם הולכים? בואו. הגענו עד לכאן, אין מצב שלא רואים את כלול. את צודקת. למי יש רעיון? יש לי רעיון. אולי אני אפעיל עליה את הקסם האישי שלי? כל הזמן. אתה לא יודע, לא לצאת, להיכנס. לאן? למחנה. איפה בדיוק יעזור לנו הקסם האישי שלך? אל תדאגי, עליי. וואלה, הוא הביא רעיון. מה קרה? אתה הולך להשיג לברגר מדהים של קצין. קצינה. סגור. בוא, בוא, בוא. יאללה, בואו, בואו. בואו. חמודה. מתוקה. שרת מדהים? נגמרה לי המשמרת, ביי. תגידי, יש איפה לשתות פה משהו? איזה יחס, תאמין לי. חשפה. טוב, מה עושים עכשיו? תגיד לי, זה לא זאת עם המולדת של שילה? איפה? שמה. איפה? שמה. איפה? נו! שמה, מטומטם, שמה! וואי, נכון! איך קוראים לזאת? ברנדה. לא ברנדה, לא ברנדה. בריטני, בריטני! לא, לא בריטני. נו, יש לי, נזכרתי. בריטני. תגיד לי, אתה רוצה לשגע אותי? אני לא אוהב איתך, תטריף אותי היום. יש לי רעיון. אתה תלך אליה ותעשה את הקסם האישי שלך ותביא לי את המדים שלה ואת הרובה. יאללה, סע, סע. למה אתה צריך רובה? צריך, צריך, סע, סע. יאללה, נו. שלום. שלום. רוצה לשתות משהו? בכיף. צ'ירס. צ'ירס. אז איך אמרת שקוראים לך? עדיין לא אמרתי איך קוראים לי, אבל אם אתה מתעקש, בריטני. בריטני, נכון. את זוכרת אותי? לא. מה לא? מה ההימולדת של שילה, נו, זה שעשה שם את התנועות, ואת הזה, וזה, ואי, עם הרובה הזה, מה זה? תרגיל. עכשיו אני נזכרת. גם קצינה, גם יודעת לזוז. נו? מה נו? החולצה שלך. מה איתה? את יודעת מה, לא משנה, בואי, בואי. בוא נשחק משחק. תקשיבי, אני מוזג. כל פעם שאני מוזג, שותים ומורידים משהו. סגרנו? טוב. שעון, זה מה שאתה מוריד? איזה גבר. למה מה את מורידה? עכשיו עשית לי את היום, זהו. תראי. גם שפכת בקבוק, גם את זה. מה? נראה לי שחם לך, לא? Take off your shoe.
מדהים של קצינה. פקודתך. מצדיעים ביד ימין. בשתי ידיים אני אצדיע לך, זה הבעיה? עולב. תראית מה? אני עולב, אה? בואי נשחק עוד משחק. עוד משחק. עוד משחק. תקשיבי, אני יוצא לך את העיניים ואת צריכה לחפש אותי. סגרנו? פה, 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 לכי לשם. בריטני! בלונדי! בריטני! בלונדי! בריטני, אני פה, אני פה, בואי. בלונדי! בואי, בלונדי! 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 שום את הבקבוק! טוב, עוד שמירה מוצלחת, מה אני יכול להגיד? טוב, נו, עוד לא... שוחררת. חייל? כן, המפקד. אתה דביל, חייל? דביל המפקד? דביל, דביל. למה דביל? כי אני דביל. ברגר, מה אתה עושה פה? בוקובסקי, התגעגעתי אליך. וואלה. יאללה, בוא, כולם בחוץ, מחכים לך. מה? כולם בחוץ? מה זאת אומרת כולם בחוץ מחכים לי? מה, אתה גנוב? כולם בחוץ, מחכים לך, באו אליך. יאללה. לא, אני חושב שנפלה פה טעות, אני לא יכול לעזוב את הבסיס. אנחנו כל הזמן במסדרים. כל הזמן, הבסיס במצב כוננות. באנו 3,000 קילומטר, רק בשבילך. באתם 3,000 קילומטר? אתה בא? לא, לא, אתה לא מבין שזה לא משחק? הבנתי אותך. אז מה להגיד להם? שאתה מעדיף את זה על זה? לעשות זה, לשילה שם? כן. יאללה, יאללה, בוא, קרצייה, בוא. טוב, בסדר. תזכור, טוראי בוקובסקי. אין בעיה. יש לנו מסדר בארוחת ערב, דיר בלק אתה מאחר. בסדר. בוקובסקי. מישהו יודע איפה המפקדת? מישהו? הקשב! כשאגיד את השם שלכם תענו בקול. תום! כן המפקדת! קרטר! כן המפקדת! מרטין! כן המפקדת! בוקובסקי! כן המפקדת! זה אתה קיבלתי הודעה מהמפקדה שאתם מועברים לחול. שקט! תעשו את זה מהר. תיקחו את כל הציוד האישי שלכם ותסתדרו בשורה. חניך תורן, יש לך 3 דקות להכין אותם. קדימה, זוז! קדימה, מלחמה, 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 תעלו על מדי מהר, מהר, מהר! חייל, רוץ כאילו שלך בתר ומהר! מהר, מתאים! מה קרה? אתם לא רוצים ללכת? גם אני לא רוצה ללכת! ואנחנו לא תמיד עושים את מה שאנחנו רוצים. הקשיבו! בגלל שזזתם, כמו עכברים במלכודת, אני אגיד את זה שוב, תסתדרו! מה קרה? אתם לא רוצים ללכת? גם אני לא רוצה ללכת! ואנחנו לא תמיד עושים מה שאנחנו רוצים! כשאגיד את השם שלכם, תענו בקול, תיקחו את השק איתכם ותצאו. מרק. כן, מפקדת. מרטין. כן, מפקדת. קרטר. כן, מפקדת! בוקובסקי! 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 תוציא את הראש מהשוון וכדאי שתתחיל ללכת, חייל! צד שני! עופו לי מעיניים כולכם!
הכבדה עצור עדים בגשם האפורה כפופים מכוח על מול פני אומה גובה אל מול מקסם אורות כוסבים שקר מלומד שומעים ועוזים חרש ניגון טוען חרש זורם משנר הנצח וכל רזי מחר זורמים בו חיי נגלים לי באלף סרטי חלל הדממה לוחשת לי את הכל מנצ'סטר בבריטניה מנצ'סטר בבריטניה מעבר לים הגדול ואין גאון כמוני את אלוהים אוהב והוא אני חושב את קלוד אוהב אותי אותי